מסכת שבועות דף כ"ד, מתחילים מהעמוד הקודם 18 שורות מלמטה בנקודותיים, שבועה שלא אוכל וכו'. הגמרא מקשה סתירה במשנה. שואלת הגמרא, הגוף הקשיא, אמרת שבועה שלא אוכל, ואכל אוכלין שאין ראויים לאכילה, ושתה משקין שאין ראויים לשתייה, פטור. המשנה אמרה מצד אחד שאם אדם נשבע שהוא לא יאכל, שבועה כללית, באופן כללי, ואז הוא אכל משהו, אוכל שלא ראוי לאכילה, או שתה משקה שלא ראוי לשתייה, הוא פטור. זה לא נחשב שהוא עבר על שבועתו, כי מסתמה כשהוא נשבע שהוא לא יאכל, הוא התכוון שהוא לא יאכל משהו שראוי לאכילה. והדרתני, ואחרי זה המשנה אמרה שבועה שלא אוכל ואכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים, חייב. מה ישנה רשע דפטור ומה ישנה ספא דחייב? אחרי זה אומרת המשנה שאם אדם נשבע שהוא לא יאכל אבל הוא אכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים, הוא עבר על שבועתו. למה? הרי נבלות וטרפות שקצים ורמסים זה דברים שהם לא ראויים לאכילה. אז מצד אחד אתה אמרת שהוא נשבע שהוא לא יאכל והוא אכל דברים שלא ראויים לאכילה, הוא פטור. מצד שני אמרת שהוא נשבע שהוא לא יאכל והוא אכל דברים שלא ראויים לאכילה, נבלות וטרפות שקצים ורמסים, הוא חייב. למה? עונה הגמרא, הלאה קשיא. רשע בסתם וספא במפרש. ברשע של המשנה אז הוא אמר בסתם שבועה שלא אוכל. מה כוונתו של האדם? מסתם הכוונתו שהוא לא יאכל דברים שראויים לאכילה. אז אם הוא אכל דברים שלא ראויים לאכילה, כגון גם נבלות וטרפות שקצים ורמסים, הוא פטור, הוא לא עבר על שבועתו. הספא שהיא מחייבת, היא אומרת שהאדם אמר שבועה שלא אוכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים, ולכן הוא חייב כי הוא עבר על שבועתו. בסדר? כי הוא פירש את הדבר הזה. אומרת הגמרא, סליחה, מפרש נמי גוף עתיקשי אמי מושבע מהר סיני הוא. מה אתה אומר לי? שאם אדם פירש ואמר שבועה שלא אוכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים ואז הוא עבר על שבועתו, הוא חייב? איך יכול להיות שהוא חייב? הרי הוא מושבע ועומד מהר סיני, השבועה הזאת בכלל לא אמורה לחול. הוא אמור להיות מחויב רק מצד שהוא עשה איסור, אבל לא מצד השבועה שלו. מתרצת הגמרא, רב ושמואל ורבי יוחנן, תירוץ ראשון, הם אומרים דאמרי בכולל דברים המותרים עם דברים האסורים. הוא אמר שבועה שלא אוכל נבלות ושחוטות. שימו לב מה הוא עשה. בשבועה אחת הוא כלל דברים שהשבועה חלה עליהם, הוא אמר שהוא לא יאכל שחוטות, יחד עם דברים האסורים, דברים שהשבועה לכאורה לא אמורה לחול עליהם, נבלות. אבל מתוך זה שהוא כלל, אז יש לנו, האיסור כולל, הוא כולל מתוך זה שהשבועה חלה על השחוטות, היא חלה גם על הנבלות, ועל זה דיברה המשנה, ולכן היא אמרה, שבועה שלו אוכל והוא אכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים הוא חייב, כי בנוסח השבועה שלו הוא כלל את הנבלות וטרפות שקצים ורמסים עם דברים המותרים, ולכן זה חל, מתוך שזה חל על המותרים, זה חל גם על הדברים האסורים. זה תירוץ ראשון של רב ושמואל ורבי יוחנן. תירוץ שני, וריש לקיש אמר, אי אתה מוצא אלא אי במפרש חצי שיעור ואליבא דרבנן, אתה יכול למצוא מתי אדם יהיה חייב על נבלות וטרפות שקצים ורמסים, אומר לך ריש לקיש, שתי אפשרויות. או שהוא פירש בשבועתו, שהוא אוסר על עצמו לאכול גם חצי שיעור מנבלות וטרפות שקצים ורמסים, ואז השבועה שלו חלה. למה השבועה שלו חלה? כי מהתורה אדם לא מוזהר על חצי שיעור. מהתורה יש שיעור אכילה לאסור עליו נבלות וטרפות שקצים ורמסים בכזית, והוא נשבע על חצי שיעור, ולכן זה חל. היא בסתם אליבא דרבי עקיבא דאמר אדם אוסר עצמו בכל שהוא, או שהוא אמר בסתם, הוא אסר על עצמו נבלות וטרפות שקצים ורמסים. ולמה זה חל עליו? כי לפי רבי עקיבא השבועה חלה על אדם בכל שהוא שהוא אכל הוא עבר על שבועתו. אז בוודאי פה הייתה כוונתו גם לאסור על עצמו חצי שיעור, ואם הייתה כוונתו לאסור על עצמו חצי שיעור, השבועה הזאת חלה, כי הוא לא נשבע על דבר שהוא מושבע ועומד מהר סיני. אז אם כן, יש לנו פה שני הסברים למשנה. מדוע חייבים על נבלות וטרפות שקצים ורמסים למרות שמושבע ועומד מהר סיני? שיטת רבי יוחנן, כי הוא נשבע באופן של איסור כולל, הוא אסר על עצמו שחוטות ונבלות. שיטת ריש לקיש,
או שהוא נשבע על חצי שיעור לפי חכמים, או שהוא נשבע בסתם, וזה חל. למה? כי לפי רבי עקיבא, אדם שנשבע בסתם זה גם על שיעור קטן. אומרת הגמרא, בשלמה רבי יוחנן לא אמר כריש לקיש, דמוקים לה למתניתין כדברי הכל. למה רבי יוחנן לא אמר כתירוצו של ריש לקיש? כי ריש לקיש הוא חילק בין שיטת רבי עקיבא לשיטת חכמים. אבל רבי יוחנן, הוא העמיד את המשנה לדברי הכל, שהמשנה מדברת שהאדם נשבע באיסור כולל, הוא כלל את הנבלות עם השחוטות. אלא ריש לקיש, מה טעמה לא אמר כרבי יוחנן? למה לא הסברת את המשנה שאוכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים? מדובר שהוא כולל, הוא כלל דברים אסורים עם הדברים המותרים בשבועתו. יסביר לך ריש לקיש, אתה יודע למה לא אמרתי כרבי יוחנן? אמר לך, כי אמרינן איסור כולל. איפה אנחנו נראים שאיסור כולל הוא חל? באיסור הבא מאליו. באיסור הבא על ידי עצמו לא אמרינן. איפה אנחנו אומרים איסור כולל? כשהאיסור שכלל את האיסור הקודם הוא בא מאליו. למשל, מי שאוכל נבלה ביום הכיפורים. הייתה בהמה שמערב יום הכיפורים הייתה נבלה. יש עליה איסור עכשיו? כן? אסור לאכול אותה משום אכילת נבלה. בא יום הכיפורים והוא כלל על האדם הזה איסורים נוספים. פתאום אסור לו לאכול האדם הזה לא רק את הנבלה, פתאום אסור לו לאכול גם עוגה. אז מתוך זה שיום הכיפורים אמר שלאדם הזה אסורים דברים נוספים, וחל עליו, על העוגה, חל עליו איסור אכילה ביום הכיפורים, אז מתוך זה חל עליו גם על הנבלה. יוצא שעל הנבלה הזאת כעת חלים על האדם שני איסורים, גם מצד נבלה וגם מצד יום הכיפורים. איפה אנחנו אומרים את זה, אומר לך ריש לקיש? כשהאיסור שכלל, האיסור הכולל, הוא בא מאליו, כדוגמת יום הכיפורים, הוא בא מאליו. אבל אם אדם בעצמו הוסיף על עצמו איסור כולל, זה לא גורם שיחול על האיסור הקודם עוד איסור. אז אדם בעצמו לא יכול לומר, תראה, אני נשבע שלא אוכל נבלות ושחוטות. לא נאמר עכשיו שמתוך שהשבועה חלה על השחוטות, היא חלה גם על הנבלות. כי פה האדם הוא מוסיף על עצמו איסור כולל. לא, זה לא אומרים. רק במקום שבא מאליו. לכן אני לא מתרץ כמוך רבי יוחנן. איך שאתה אומר רבי יוחנן, מבחינתי זה לא חל על הנבלות. ככה אומר לו ריש לקיש. אומרת הגמרא, בשלמה לריש לקיש, משום הכי כפתר רבי שמעון. דתניא רבי שמעון אומר, כלשהו למכות, ולא אמרו כזית אלא לקורבן. לפי ריש לקיש מובן למה במשנה חלק רבי שמעון. במשנה אמרנו שמי שאמר שהוא לא אוכל, נשבע שלא אוכל, ואוכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים חייב, ורבי שמעון פוטר. עכשיו לפי ההסבר של ריש לקיש למשנה מובן למה רבי שמעון פוטר. מדוע? כי ריש לקיש העמיד את המשנה שמדובר שהאדם הזה אכל חצי שיעור, והשבועה חלה או כי הוא פירש או כי לפי רבי עקיבא השבועה חלה גם על חצי שיעור. מעולה. אבל רבי שמעון הוא סובר שאדם מושבע ועומד מהר סיני על חצי שיעור. רבי שמעון סובר שבכל האיסורים שבתורה, אפילו אדם אכל מעט, כבר הוא מתחייב מלקות. איפה אנחנו אמרנו איסור כזית? כדי לחייב אותו קורבן. אז מובן למה רבי שמעון פוטר. זה מסתדר יופי עם התירוץ של ריש לקיש. מדובר על החצי שיעור, ורבי שמעון פוטר, כי בחצי שיעור האדם הזה מושבע ועומד מהר סיני, ממילא השבועה שלו בכלל לא חלה. אלא לרבי יוחנן, מה הייתה עמד דרבי שמעון דפטר? רבי יוחנן אמר, של מה הטעם שהאדם הזה מתחייב על אכילת נבלות וטרפות שקצים ורמסים? כי הוא נשבע באיסור כולל, כלומר הוא כלל בשבועתו, גם הוא אמר שבועה שלא אוכל, נבלות ושחוטות, אז מתוך שזה חל על השחוטות, חל גם על הנבלות, אז הוא מחויב כשהוא אכל נבלה, גם על שבועתו. למה רבי שמעון פוטר? איסור כולל, בן אדם אומר, אני לא יאכל כלום, אז הוא ימות. אי אפשר להכין את השבועה, כאילו על כל דבר שהוא יגיד, אם הבן אדם... בסדר, אז בוא נגיד שהוא אמר שבועה שלא אוכל היום, בסדר? כדי שתנוח דעתך, כן. טוב, אז למה רבי שמעון פטר לפי רבי יוחנן? אומרת הגמרא, פשוט למה הוא פטר. תחזיק בראש את שאר הגמרות. מי דהו טעמה אלא משום איסור כולל? איך רבי יוחנן העמיד את המשנה? שמדובר פה באיסור כולל, שהאדם כלל על עצמו. גם אסר על עצמו את השחוטות,
ומתוך שזה חל, הוא גם מסר על עצמו את הנבלות, אז גם הנבלות חל. אבל זה בסדר. אם זה מה שאמרת, רבי שמעון, ברור שהוא יפתור. למה? רבי שמעון לטעמי דלית לאיסור כולל. רבי שמעון לא סובר שיש איסור כולל. אז פשוט למה רבי שמעון פה יפתור? כי השבועה לא חלה. איפה אנחנו מצאנו שרבי שמעון לא סובר איסור כולל? דתניא, רבי שמעון אומר, האוכל נבלה ביום הכיפורים פטור. אף על פי שהסברנו יופי לפני כן, יש נבלה, ועכשיו חל על האדם גם איסור כולל של יום הכיפורים, מתוך זה שהאדם הזה נאסר בדברים אחרים, מכוח יום הכיפורים, בוא נאמר שהוא יאסר גם בנבלה עוד פעם, גם משום נבלה וגם משום יום הכיפורים. זה שיטת חכמים. רבי שמעון לא סובר את זה. ממילא ברור עכשיו למה הוא יפתור. כי אם הטעם שאנחנו מחייבים את הבן אדם הזה, זה משום איסור כולל, רבי שמעון יגיד, אין לי איסור כולל. פטור מצד יום הכיפורים. מה הוא יקבל לפי רבי שמעון? מצד נבלה הוא מחויב. אז מה יקבל? ילקו אותו, אם יתרו בו וכו', כן. אומרת הגמרא, בישלמה לריש לקיש משכחת לה בלאו והן, אלא לרבי יוחנן, בישלמה לאו משכחת לה, אלא הן, הכי משכחת לה. עכשיו אומרת הגמרא, תראה, בדף הבא אנחנו נלמד, כדי שאדם שעובר על שבועתו בשוגג יהיה מחויב קורבן, צריך שזאת תהיה שבועה כזאת, שאותה שבועה יכולה להיות בצד החיובי, ויכולה להיות בצד השלילי. כי בתורה כתוב שהאדם ביטא בשפתיים להרע או להיטיב. אם בשבועה הזאת יכול להיות, אפשר לומר אותה בצד חיובי, ואפשר לומר אותה בצד שלילי, יש לך קורבן. אבל אם בשבועה הזאת אפשר לומר אותה רק בצד שלילי, או רק בצד חיובי, אין לך קורבן. אז עכשיו שואלת הגמרא, לריש לקיש משכחת לה בלאו והן. לפי ריש לקיש אני יכול לומר את השבועה הזאת גם בחיובי וגם בשלילי. למה? כי איך ריש לקיש העמיד? ריש לקיש העמיד ככה. לפי חכמים, האדם מסר על עצמו נבלה בחצי שיעור. אז זה יכול להיות, הוא יכול לאסור על עצמו נבלה בחצי שיעור, והוא גם יכול להגיד שבועה שאני אוכל נבלה בחצי שיעור. למה הוא יכול להגיד וזה קיים? הוא נשבע על משהו שאסור מן התורה? לא, מהתורה אסור כזית. אז יש פה גם את הצד החיובי וגם את הצד השלילי. לכן לפי ריש לקיש מסתדר יופי המשנה שלנו. אבל לפי רבי יוחנן שהוא דיבר על איסור כולל, שימו לב, יש פה את הצד החיובי, אין פה את הצד השלילי. את הצד החיובי, סליחה, יש פה את הצד השלילי, אין פה את הצד החיובי. צד שלילי, הוא אומר, שבועה שלא אוכל, נבלות, שחוטות ונבלות. נו, זה בסדר. אז הוא נשבע, הוא ביטל פה משהו מן התורה? לא. מתוך שחל השבועה על שחוטות, חל השבועה גם על נבלות. אבל האם בצד החיובי אפשר להישבע שבועה כזאת? האם אדם יכול להגיד שבועה שאוכל שחוטות ונבלות שאוכל? מה פתאום הוא לא יכול להגיד? אתה מבטל איסור מן התורה? מי נתן לך כוח לבטל? אין פה, הצד החיובי לא חל פה. אז איך בכלל חל פה לפי רבי יוחנן? אלא הגמרא דוחה את ההבנה הקודמת. נכון אנחנו אמרנו, שאלנו, למה ברשע של המשנה, כשהאדם נשבע שלא אוכל, והוא אכל דברים שלא ראויים לאכילה, הוא פטור. אבל מצד שני בספר, כשאדם נשבע שלא אוכל, והוא אוכל נבלות, שקצים ורמסים, הוא חייב? אז הסברנו במפרש ובלא מפרש, בסתם ובמפרש. אנחנו עכשיו דוחים את ההבנה הזאת בגלל הקושייה הזאת, ואומרים, אלא כדרבה, דאמר רבה, שבועה שלא אוכל, ואכל עפר, פטור. ברשע של המשנה, כשהוא אמר שבועה שלא אוכל, ואז הוא אכל דברים שלא ראויים לאכילה, כגון מה? כגון עפר, כמו שאמר רבה. בטח שהשבועה שלו לא חלה על עפר, זה לא דבר הראוי לאכילה. אבל בספר של המשנה, הוא אמר שבועה שלא אוכל, והוא אכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, הוא חייב. הוא חייב, למה? כי הוא אכל דבר שראוי לאכילה. ונבלות וטרפות, שקצים ורמסים, זה ראוי לאכילה. וככה נתרץ את המשנה באופן הזה. ואם כן, לא צריך לומר שמדובר באיסור כולל, ומדובר באיסור כולל, אז זה משכחת לה בלאו והן, לא משכחת לה כל הקושייה שאמרנו על רבי יוחנן. עכשיו זה משכחת לה בלאו והן, כי הוא יכול להגיד שבועה שאוכל, והוא יכול להגיד שבועה שלא אוכל. כל הקושייה שהקשנו קודם לא קיימת לפי התירוץ הזה. אמר רב מרי, אף אנא נמי תנינא. כלומר, גם אנחנו, יש לנו ברייתא שמתאימה לתירוץ הזה. שמה? שימו לב, במהלך הראשון שהלכנו בדף,
אנחנו הנחנו שאכילת נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, זה לאכול דבר שלא ראוי לאכילה. וזאת הייתה הקושייה שלנו. עכשיו בתירוץ של רבה אנחנו אומרים, לאכול עפר זה לא ראוי לאכילה, אבל לאכול נבלות וטרפות, שקצים ורמסים זה ראוי לאכילה. פשוט הסיבה שלא אוכלים כי יש על זה איסור אחר. אז אומר רב מרי, אני אוכיח לך שאתה צודק, שאכילת נבלות וטרפות, שקצים ורמסים זה דבר שראוי לאכילה. למה? הנה שנינו בברייתא. קונם אשתי נהנית לי אם אכלתי היום. אדם בא ואומר, אני אוסר את אשתי בהנאה ממני, קונם אשתי נהנית לי אם אני אכלתי משהו היום. טוב, עכשיו בודקים אחורה, מסתכלים על המצלמות אבטחה, ומה מגלים? שאותו היום ואכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים. רואים שאותו היום הוא אכל במסעדה צרפתית צפרדעים. מה עושים איתו עם בן אדם הזה? עכשיו אשתו מותרת לו או לא? הרי אשתו אסורה לו! משמע שאכילת הצפרדעים האלה נחשבת אכילה. הנה ראיה שאתה צודק, שאכילת נבלות וטרפות, שקצים ורמסים נחשבת אכילה. אומרת הגמרא, טוב שאתה מביא לי סיוע, אבל הסיוע הזה הוא לא סיוע אמיתי. החיישת, זה לא אותו דבר. הטם כיוון דמעיקר האכל והדר אשתבע לחשוב אח שווה. אלא הכה מאח שווה. בברייתא שאתה הבאת, הוא נשבע בדיעבד. כלומר, הוא אותו היום אכל או לא אכל, ואז הוא נשבע, מגיע סוף היום ואמר, אני קונם אשתי אסורה לי אם אני אכלתי היום. מסתכלים אחורה במצלמות אבטחה, רואים שהוא אכל צפרדעים. הוא כבר אכל. זאת אומרת, הוא החשיב מבחינתו את הצפרדעים כאכילה. יכול להיות שבעלמא, אדם שבא להישבע, אז אכילת צפרדעים נחשבת לו דברים שלא רואים לאכילה. אבל פה הבן אדם הזה כבר אכל אותם, הוא החשיב אותם. אז כשהוא בא ואומר, אם אכלתי, נו, אתה אכלת. ולכן זה חל. אבל אל תוכיח מכאן שבעלמא זה נחשב אכילה. אמר רבה, מה טעמה דמאן דאית לאיסור כולל? מה הטעם של מי שסובר שיש איסור כולל? כמו שאמרנו, שנכנס יום הכיפורים, והנבלה הזאת, בנוסף לאיסור נבלה שיש עליה, חל עליה גם איסור של יום הכיפורים. כן? שימו לב, רק נדייק את הדברים. איסור כולל, התווסף איסור על האדם. על האדם בדבר אחר. ובהועיל והתווסף עליו בדבר אחר, זה חל גם על הדבר שהיה עליו איסור מקודם, כמו נבלה. נכנס יום הכיפורים, התווספו על האדם איסורים גם בדברים אחרים, אז חל גם על הנבלה. איסור מוסיף זה משהו אחר. איסור מוסיף זה לא שחל על האדם עוד איסורים, אלא יש חתיכה אחת, דבר מסוים, חל עליו איסור אחד, פתאום נוסף עליו עוד איסור. הדוגמה הקלאסית זה חלב, שהיה ראוי להעלות אותו על גבי המזבח, הוא אסור באכילה, נכון? למה? משום חלב. עכשיו לא העלו אותו על גבי המזבח ועבר הזמן. הוא נפסל משום נותר. בחתיכה הזאת של החלב התווסף עוד איסור. בהתחלה הוא היה רק חלב. עכשיו הוא גם חלב וגם נותר. זה נקרא איסור מוסיף. הבנתם? איסור כולל. על החתיכה עצמה לא התווסף משהו ספציפי, אלא התווסף על האדם. איסור מוסיף זה בחתיכה עצמה התווסף משהו ספציפי. אז אנחנו חוזרים לדברי רבה. אמר רבה, מה טעמה דמאן דאית לאיסור כולל? מה הטעם של מי שסובר שיש איסור כולל? מדדהבה האיסור מוסיף. כמו שיש איסור מוסיף, אותה חתיכה של חלב שהתווסף עליה איסור נותר, ככה גם יש איסור כולל. אותה נבלה, נכנס יום הכיפורים, התווסף עליה יום הכיפורים. ומאן דלית למי שסובר שאין איסור כולל, הוא אומר, תשמע, יש הבדל בין איסור כולל לאיסור מוסיף. למה אני סובר שיש איסור מוסיף? כי אמר איסור מוסיף בחד החתיכה. באותה חתיכה התווסף עוד איסור. בשתי חתיכות לא אמרינן. אבל אם בחתיכה אחרת, פתאום הוא גם נאסר לאכול עוגה מצד יום הכיפורים. מה אתה מכניס לי גם איסור יום הכיפורים על הנבלה הזאת? בזה אני לא סובר. יפה. אז זאת הסברה של מי שסובר איסור כולל ומי שלא סובר. ואמר רבה, למאן דאית לאיסור כולל, מי שסובר איסור כולל, שימו לב לדבר המעניין הבא. אמר, שבועה שלא אוכל תאנים. מה אתם אומרים, השבועה הזאת חלה? ברור שהיא חלה. יופי. עכשיו, אם הוא אכל תאנים, הוא עבר על שבועתו. וחזר ואמר, שבועה שלא אוכל תאנים וענבים. הוא אמר עוד שבועה הפעם, שבועה שלא אוכל תאנים וענבים. מה אתם אומרים? הוא הוסיף על עצמו עוד איסור. אז יש פה איסור כולל. מי גודחי לענבים? השבועה השנייה חלה?
כן, על הענבים בוודאי חלה. הענבים זה פעם ראשונה שהוא נשבע עליהם. חיל נמי התאנים. אז עכשיו באיסור כולל, על התאנים חלה גם השבועה השנייה. מה יוצא? שאם הוא אכל תאנים, בכמה חטאות הוא מתחייב? 2 מצד השבועה הראשונה, ומצד השבועה השנייה. הנה, מי שסובר איסור כולל. אומרת הגמרא, פשיטה, נו בסדר, ברור. נתת לי דוגמה קלאסית לאיסור כולל. אומרת הגמרא, בסדר, זה לא כזה פשוט. יש פה חידוש. מהו דתמה? איסור הבא מאליו אמרינן. איסור הבא מעצמו לאמרינן. כמה שמלן. הייתי חושב שמי שסובר איסור כולל, הוא סובר רק באיסור הבא מאליו. כגון פתאום נכנס יום הכיפורים. זה לא האדם הוסיף באיסור כולל עוד איסור. אולי אם האדם הוסיף את זה מעצמו, זה לא נחשב איסור כולל, אז בא ללמד אותך רבה? לא. מי שסובר איסור כולל, גם אם האדם הוסיף אותו מעצמו. מטיב רבה ברדר רבה, מקשה רבה בנו של רבה, יש אוכל אכילה אחת. יש לנו ברייתא שהראתה לנו איך אדם באכילה אחת מתחייב 4 חטאות, וחייב 4 חטאות, ואשם 1, ואלו הן. טמא שאכל חלב. טוב, נו, אז ברור שהוא מחייב משום חלב, נכון? והוא נותר, החלב הזה גם נותר, אז חל על זה גם נותר, זה משום איסור מוסיף. מן המוקדשים, זה של קורבן. והוא טמא והוא אכל קודש. הוא טמא ואכל קודש, אז יש על זה איסור נוסף. זה מצד איסור כולל, כן? כי חלב היה אסור עליו מלפני כן, וגם נהיה מוקדשים. זה גם איסור מוסיף. ביום הכיפורים. ביום הכיפורים זה איסור כולל. זה גם היה ביום הכיפורים. אז שימו לב, יש פה 4 חטאות. מצד שהוא טמא שאכל קודש, והוא אכל חלב, והוא אכל נותר ביום הכיפורים. כמה מהם אמרנו זה איסור מוסיף, ויום הכיפורים זה איסור כולל. בסדר, רבי מאיר אומר, אף אם הייתה שבת והוציאו, בפיו חייב. כלומר, אם זה היה שבת ובמהלך האכילה הוא יצא מרשות היחיד לרשות הרבים, אז הוא חייב עוד 1, אז יש פה 5. בסדר? אמרו לו אינו מן השם, אנחנו רוצים שמשום האכילה הוא יתחייב 4 חטאות ואשם 1, דרך אגב האשם פה הוא חייב על המעילה, ורבי מאיר מוסיף גם את ההוצאה, הם אמרו לו שזה לא מאותו עניין של האכילה. טוב, עד כאן הברייתא. עכשיו מקשה רבה בנו של רבה, ואם איתה, אם אתה סובר שאדם יכול לאסור על עצמו באיסור כולל ולהוסיף על עצמו עוד איסור, אני יכול להוסיף פה עוד חטאת, משכחת לה 5 ולא 4. למה? כגון שאמר שבועה שלא אוכל תמרים וחלב. ככה אמר אדם. על תמרים זה חל השבועה שלו? כן, מתוך שזה חל על תמרים, זה חל גם על חלב. אז אם אותו אדם מלפני כן אמר את זה, עכשיו כשהוא היה טמא והוא אכל ביום הכיפורים חלב שהוא נותר, מוקדש, אז הוא חייב 5, 4, מה שאמרנו, והחמישי, כי הוא גם עבר על שבועתו. מי גודך אל התמרים? חייל למה על חלב? מה? כמו שחוטות ונבלות. כן, כמו, עכשיו זאת הקושייה. למה לא אמרנו שיש 5? את יכולה, הברייתא הזאת, לצייר מציאות שהוא אכל אכילה אחת והוא חייב 5? אז תצייר לי מציאות יותר עסיסית. עונה הגמרא, כי קטני, מה ששנינו בברייתא הזאת על 4 חטאות, איסור הבא מאליו. אנחנו בברייתא חיפשנו איסורים שהם באים מעליהם, ועל זה מנינו את החטאות. איסור הבא מעצמו לא קטני, לא מנינו בברייתא איסור הבא מעצמו. נכון, הלכתית אתה צודק, אבל הברייתא מנתה רק דברים כאלה שהם איסורים הבאים מאליו. אומרת הגמרא, מה אתה אומר? הברייתא אמרה רק איסור הבא מאליו, והרי הקדש. הברייתא אמרה שהחלב הזה הוא מן המוקדשים. איך הוא נהיה מוקדשים? אתה מקדיש אותו להיות קורבן. הנה אתה רואה שזה איסור שבא על ידי עצמו, אז למה לא תשנה גם שהייתה פה שבועה ותוסיף לי חטאת חמישית? עונה הגמרא, בבכור. מה שמדובר פה מוקדשים, מדובר על בכור, דקדושתו מרחם. קדושתו לא תלויה בזה שאדם הקדיש אותו, אז אם כן הכלל הוא שאנחנו מדברים פה רק על דברים שבאו מעליהם, לכן לא הוספנו פה את השבועה. זה תירוץ ראשון. אי בהתאמה, תירוץ שני. כי קטני, מה ששנינו בברייתא, את 4 החטאות, מדלית לשאלה. דבר שאי אפשר להישאל עליו. אתה לא יכול לעשות התרת נדרים על נותר. אתה לא יכול לעשות התרה על נדר. אבל שבועה דאית לשאלה, אם נשבעת על שבועה, אתה יכול להתיר את זה, להישאל על שבועתך, לא קטני. לכן המשנה לא שנתה את השבועה, למרות שאתה צודק, שאם הוא נשבע באיסור כולל, הוא יכול להוסיף על עצמו פה חטאת חמישית. שואלת הגמרא, מה אתה אומר? אין פה דברים שאפשר להישאל עליהם? הרי הקדש, גם הקדש, אדם שהקדיש משהו, זה כמו נדר, הוא יכול ללכת ולהישאל על הקדשו. טוב, אומרת הגמרא, כבר תירצתי לך קודם, העוקמינן בבכור, זה בכור שהוא קדוש מרחם, הוא לא יכול להישאל על קדושתו של הבכור. טוב,
אז זה התירוץ השני. תירוץ שלישי, היא בהתאמה, כי קטני, מה ששנינו בברייתא 4 חטאות, רצינו למנות רק קורבן קבוע, דבר שקורבנו הוא קבוע, קורבן עולה ויורד לקטני, והרי זה האדם שעבר על שבועתו, כן? אם זה בשוגג, איזה קורבן הוא מחויב? הוא מחויב חטאת, אבל עולה ויורד. עולה ויורד לא רצינו לשנות אצלנו במשנה. אומרת הגמרא, מה אתה אומר? תחזיק ראש לתחילת המסכת. מה אמרנו בתחילת המסכת? טמא שאכל קודש, טומאת מקדש וקודשיו. איזה קורבן הוא מחויב? עולה ויורד. ואחד מן החטאות פה שאמרנו, זה מצד שהוא טמא שאכל קודש. הרי טמא שאכל את הקודש, את הקורבן עולה ויורד. אז מה אתה אומר לי שהברייתא הזאת לא מנתה, אלא רק חטאת קבועה ולא דברים של עולה ויורד? הנה, מנית. מתארצת הגמרא, הברייתא הזאת מדברת בנשיא, שהוא טמא שאכל קודש, ולשיטת ורבי אליעזר היא, שאמר לנו במסכת הוריות, דאמר, נשיא מביא שעיר. אצל נשיא, שהוא אכל קודש, אין אצלו עולה ויורד, אלא הוא חייב להביא שעיר. אז דיברנו רק בחטאת שהיא קורבן קבוע. רק בקורבן קבוע, כן? חטאת או אשם. רב אשר אמר, תירוץ אחר, כי קטני מידי דחיילה כשיעור. אנחנו שנינו רק דברים שהם חלים על שיעור מסוים ומעלה. שבועה דחיילה הפחות משיעור לקטני, לא רצינו לשנות פה חטאת של שבועה, כי שבועה, אם פירשת, היא יכולה לחול גם על פחות מכשיעור. אומרת הגמרא, מה אתה אומר? יש פה דבר שהוא חל על פחות משיעור. מה? הרי הקדש. בהקדש חייבים עליו אם מעלת, גם אם מעלת בפחות מכזית. אומרת הגמרא, נכון, הבעינן שווה פרוטה. נכון, בפחות מכזית אתה יכול למעול בהקדש, אבל יש שיעור. מה השיעור? לכל הפחות אם אדם מעל בשווה פרוטה. אז נשאר לנו הכלל שהמשנה, הברייתא הזאת מנתה רק דברים שיש בהם שיעור. בשבועה יכול להיות פחות מכשיעור. תירוץ נוסף. ורב אשר מאוויריה אמר רבי זרע, כי קטני, מה ששנינו בברייתא, זה דונו כרת, זה דונו לאו, לה קטני. אנחנו שונים בברייתא רק דבר שאם הוא היה עושה אותו בזדון, הוא היה חייב כרת. אבל בדבר שאם הוא היה עושה אותו בזדון, הוא היה חייב לאו, לא שנינו. שבועה, אם הוא עשה אותה בשוגג, אמרנו עולה ויורד. אבל בזדון זה לאו, זה לא כרת. לכן אנחנו לא מונים את זה בברייתא הזאת. אומרת הגמרא, מה אתה אומר? והאשם דזדונו לאו וקטני, הרי במעילה בהקדש הוא מביא אשם. ואשם, אם הוא מעל בזדון, הוא לא חייב כרת, הוא חייב לאו. הנה ושנינו. אז אנחנו שונים במשנה גם דבר שזדונו הוא לאו, לא רק דבר שזדונו הוא כרת. אומרת הגמרא, בחטאת כאמרינן. כלומר, במה ששנינו בברייתא את רשימת החטאות, בחטאות אנחנו שנינו רק את מה שזדונו כרת, ולא את מה שזדונו לאו, ובשבועה זדונו לאו. באשם, בסדר, שנינו את כל האשמות. רבינה אמר תירוץ נוסף, כי קטני מידי דחייל עמידי דבר אכילהו. אנחנו רוצים, שנינו בברייתא את 4 החטאות רק בדברים שחלים על דבר שהוא בין אכילה, שאפשר לאכול אותו. שבועה לעומת זאת, דחייל עמידי דלאו בר אכילהו, לה קטני, הרי אדם יכול להישבע גם שהוא לא יהנה מעצים ואבנים וכדומה. לכן לא שנינו את זה בברייתא שלנו. אומרת הגמרא, רגע, בטח ששנית בברייתא גם דברים שחלים על דברים שהם לא ברי אכילה. והרי הקדש, דחיין למי העצים ואבנים, הנה, הקדש אדם יכול להקדיש גם עצים ואבנים. אז בוא נדייק יותר את התירוץ שלנו, את התירוץ של רבינה. אלא כי קטני, מה ששנינו בברייתא, מידי דחיילה מידי דאית במשאשא. אנחנו רוצים לשנות רק דברים שהם חלים על דבר שיש בו ממשות. שבועה דחיילה מידי דלית במשאשא, כגון שאישן ושלא אישן להקטני. שבועה יכולה לחול גם על דבר שאין בו ממשות. אדם יכול להגיד שבועה שלא אישן, שבועה שאישן, יש בו ממשות, אפשר למשש את זה, אפשר להחזיק את זה? לא, לכן את זה הברייתא לא שנתה. שאר הדברים שהברייתא שנתה זה דברים שיש בהם ממשות. וזאת הסיבה שלא שנינו את החטאת החמישית, למרות שעקרונית היא כן חלה מצד איסור כולל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.